חושב שאתה רואה מאשר את הפוליטיקה שלכם, את השאר שזה לא נכנס, זה היה פחת רבים שאתם בצל בלבן. Come on!
Thank you.
Come on!
Thank you.
Hey!
Yeah.
Thank you.
Yeah.
שים לב, גם בצד ימין. בוא, בוא, בוא.
Passatiello! Su! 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 Thank you.
קדימה ראשון! שלושה.
Yeah,
Hello, Paulie.
ראשון, נגמר הזמן ראשון, תתעוררו כבר! Hey!
משרקי, עוד משרקי! Yeah.
כדור, דין! דין, תפיל כדור! Sorry.
I
אני לא יכול ללכת, אני לא קובע את זה.